שלום, שלום לכולם, ותודה רבה לפרופסור גלבר על הרצאתו, תודה רבה לאלכס בוקסר על הנחייתו. אני מדריכה כאן במוזיאון ההגנה ומרצה במחלקה ללימודי ארץ ישראל בבר אילן, ועכשיו אנחנו נעבור למושב הראשון שלנו, כל עברי ועברייה, היבטים חברתיים ומגדריים של ארגון ההגנה. אני שמחה להציג את דוקטור תמי קמינסקי, מהמכללה האקדמית הרצוג. דוקטור קמינסקי היא היסטוריונית המרצה בחוג ללימודי ארץ ישראל במכללה האקדמית הרצוג. מחקריה עוסקים בתולדות ארץ ישראל בעת החדשה, בחקר נשים ומגדר, ובתולדות התנועה הקיבוצית. היא זוכת פרס הלפרן של האגודה ללימודי ישראל, ה-AIS, ולדיסרטציה המצטיינת של 2012. ופרס מטען קרן קיבוץ לשנת 2014. ספרה בדרכן, נשות עין חרוד, 1921 עד 1948, ראה אור בהוצאת מכון בן גוריון ויד טבנקין, בספטמבר האחרון. אז כל הכבוד. נושא הרצאתה של דוקטור קמינסקי הוא, מי יודע מה עוד היא תהיה? אולי לחיל הספר תלך ואולי באווירון תטוס. מרד החברות בעין חרוד והשפעתו על בנות הדור השני בארגון ההגנה. דוקטור קמינסקי, בבקשה. תודה רבה. שומעים אותי? נעמה, שומעים אותי? יופי. אז תודה רבה, תודה על ההזמנה לדבר בכנס הזה, תודה מיוחדת ללילך, שהיא אמי מורתי האקדמית כבר הרבה מאוד שנים, ולאלכס ונעמה, שהם המוציאים לאור של כל הסיוע הטכני, ואני רוצה היום לקחת אתכם למסע קצר. פרופסור גלבר נתן את ההשקפה המיליציונית צבאית של הארגון, ואני רוצה להתייחס היום לאיזושהי קומה שנייה ושלישית שיצצה אל הארגון הזה ממבט שהוא מבט מגדרי. ולמעשה, מה שאני רוצה שנעשה בשלב הראשון זה נפתח מחברת, מחברת בת 84 שנים, שהיא נכתבה 16 שנים אחרי ייסודו של ארגון ההגנה, ובמחברת הזאת מתוארים חוויותיה של שרה, חברת קיבוץ צעירה, שמתארת את החוויות שלה מליל שמירה ראשון שלה בקיבוץ. וכך כותבת שרה במחברתה. בלכתי בדרך לעמדה, לא יכולתי להאמין שאני היא הבחורה היוצאת עכשיו לשמור על הרכוש והחיי נפשות כה רבות, אבל הלכתי בצעדים בטוחים ובלב פועם. רצים אחריי ילדים ותימהון רב בעיניהם, וגם אירוניה לא מעטה אצל האנשים הקטנים הללו שהתחנכו בחברתנו. הביטו, אישה שומר. צחוק של יתר הילדים ושיחה ביניהם. מי יודע מה עוד היא תהיה? אולי לחיל הספר תלך, ואולי באווירון תטוס. כששרה כותבת את הדברים האלה, זה מאוד ברור שזה פעם ראשונה שהיא יוצאת לשמירה, והאירוע הזה מאוד מרגש אותה. מה שתמוע בתיאור הזה שמופיע לנו כאן, שנכתב 16 שנים אחרי ייסודו של ארגון, שחורט על דגלו, שכל נערה ונער יוכלו להיות חברים בו. ויתרה מזאת, במקום שלמעשה הדבר הכי מרכזי שמאפיין אותו זה שיתוף ושוויון בין המינים, הדבר הזה הוא דבר יוצא דופן. אישה שיוצאת לשמור בעמדה עם הנשק מעוררת צחוק אצל הילדים, אותם צברים שהם חניכי המהפכה הציונית של ראשית המאה ה-20, ממש הדבר היחיד שמרעיד עליהם שהם צברים זה הציניות הזאת שהם צוחקים פה על המראה היוצא דופן הזה, ונותנים עוד איזה שהם שני תרחישי קצה, מה עוד האישה הזאת יכולה להיות? אולי תלך לחיל הספר? אולי באווירון תטוס? אז אני רוצה לקחת אתכם למסע שמביא את שרה לכתוב במחברתה את החוויות האלה, ויתרה מזאת, לבנות את הקומה השלישית של אותו מסע, אותו אירוע שמכונה בשם מרד החברות, ולהציץ על ההשפעה שלו גם אצל אותם ילדים קטנים שכעת צוחקים באירוניה, אבל בואו נפגוש אותם גם בהמשך. במידה רבה,
אי אפשר להבין את האירוע הזה שמכונה מרד החברות בלי להבין את בית הגידול שלו, בלי להבין איכן ומאיפה הוא יוצא. ולכן בכמה משפטים, בדקה שתיים הקרובות, אני רוצה להכיר לכם את סיפורו של קיבוץ עין חרוד, שממנו יוצאות החברות האלה שמכנות או מקבלות את הכינוי הזה של המוציאות לאור של מרד החברות. אז אתם רואים פה את מקומו של הקיבוץ במרכזו של עמק חרוד, והקיבוץ הזה הוא רעיון שיתופי חדש, שמי שהוגה אותו היה האיש שאתם רואים פה משמאל, שלמה לוי לבקוביץ', איש העלייה השנייה, חבר קבוצת כנרת, מיוצאי תנועת השומר שפרופסור גלבר הזכיר קודם, ואחרי מלחמת העולם, שלמה לוי לבקוביץ' מבין שהקבוצות הקטנות של העלייה השנייה, דוגמת גניה וכנרת, לא יכולות להוות פתרון מספיק להמוני צעירים שיעלו לארץ בעלייה השלישית, והוא חושב על מתכונת חדשה להתיישבות. המתכונת הזאת בעצם הופכת את הקבוצה הקטנה לקבוצה גדולה, לקיבוץ, והרעיון המרכזי שעומד בתוך הסיפור של ההתיישבות הזאת, זה קיבוץ שיחלוש על שטח גיאוגרפי גדול, ימנה כמה מאות תושבים, יעסוק בחקלאות ובתעשייה, ויהווה איזשהו מוקד מרכזי כלכלי עצמאי במרחב. וכדי לממש את הרעיון שלו, שלמה לוי לבקוביץ' פונה לשתי קבוצות של חברים. קבוצה אחת זה צעירים, אלה שמקרוב באו, חברי גדוד העבודה, אתם רואים אותם פה למטה בתמונה, בנים ובנות, חדורי הרוח הציונית סוציאליסטית, בוגרי תנועת החלוץ, בוגרי הכשרות חקלאיות, שהגיעו לארץ עם אהבים ציונים סוציאליסטיים כדי להגשים כאן הלכה למעשה את החלום ואת המהפכה. ולמעלה, זו הקבוצה השנייה, חברים שלו, בני העלייה השנייה, שכבר נמצאים וותיקים בארץ, גם הם עברו את מסכת הנדודים בין המושבות לחוות ההכשרה לקבוצות הקטנות. אתם רואים למעלה מצד ימין את חיים שטורמן, שהיה ממייסדי עין חרוד ונהרג במאורעות שעליהם אני אדבר היום, ב-1938, ומצד שמאל את יצחק טבנקין, שהוא הופך להיות מנהיג בלתי מאורער של המקום הזה בכלל, ותכף נראה של מה עוד. שתי הקבוצות האלה ביחד מתיישבות בספטמבר 1921 ליד מעיין חרוד, במרכזו של עמק חרוד, ושמונה שנים אחר כך אתם רואים שהם עוברים לנקודת הקבע שלהם 7 קילומטר מזרחית משם, לעין חרוד של מעלה. וכבר מראשית ייסוד הקיבוץ, המקום הזה לוקח על עצמו להיות חלוץ שהולך לפני המחנה, מקום מתווה דרך. כלומר, זה לא רק הקיבוץ הראשון, אלא שזו צורת התיישבות שהופכת לתנועה, תנועת הקיבוץ המאוחד שהבירה הבלתי מאוערת שלה היא בעין חרוד. וליד מזכירות הקיבוץ המאוחד מקימים גם בית דפוס שיפרסם ויוציא לאור את כל הרעיונות החשובים שיוצאים מהמקום הזה. והמקום הזה גם מהווה איזשהו מרכז קליטה. אתם רואים מאחוריי, שמתי בשומר מסך שלי, את האירוע מ-1934, כשילדי קבוצת עליית הנוער הראשונה מגיעה לארץ מגרמניה, נקלטת בעין חרוד, ואנחנו רוקדים פה יחד איתם בדשא הדקלים שבעין חרוד של מעלה, ופרופסור גלבר הזכיר גם את קבוצות הפלמח, אז הן מתאמנות ומתארחות גם הן בעין חרוד, וקבוצות של נוער ארץ ישראלי להכשרה, וכמובן תרבות חדשה וייחודית שבית מדרשה ובית גידולה הוא בעין חרוד, אם זה חגים חדשים ומחודשים, ואם זה קונצרטים, ומופעים ואנשים שמוזמנים לעין חרוד ומרצים שם את משנתם ומבקרים ומבקרים שונים כמו יאנוש קורצ'ק שהתארח בעין חרוד והצייר מרק שודל וקונצרט יש החפץ בשנות ה-20 והבנתם את הרעיון, אנחנו מדברים על מקום שממנו תצא תורה. שני מרכיבים מיוחדים במקום הזה זה הנושא של השיתוף של אנשי העלייה השנייה והשלישית שמתיישבים יחד בעין חרוד, ומעבר לזה יש פה מקבץ של אנשים בעלי כישורים ויכולות מגוונות, אנשי רוח, סופרים, אומנים מתחומים שונים, ולכן המקום הזה באמת מצליח
לקבע את עצמו כמקום מרכזי. וזה הזמן לשאול איפה הנשים המייסדות של עין חרוד, מבחינה ביוגרפית ומבחינה דמוגרפית, הנשים האלה דומות בכל למה שהזכרתי קודם. אז למטה פה במרכז אתם רואים את אתרה שטורמן, שהיא בת זוגו של חיים שטורמן, וגם היא מעולות העלייה השנייה, בעלת רזומה מאוד עשיר של דברים שהיא עשתה בארץ, למעלה מצד שמאל את בתיה ברנר, שבדרך כלל כשאני שואלת מי זו, אז מיד אומרים לי אחותו של יוסף חיים ברנר, אבל יש לה גם הרבה הישגים משל עצמה. ואנחנו פוגשים אותם בעצם כזהות לגמרי, גם מבחינה ביוגרפית וגם מבחינה דמוגרפית, לסיפור שסיפרתי אותו קודם. כלומר, אלה נשים שעלו לארץ בעלייה השנייה והשלישית, בעלות חזון ציוני סוציאליסטי, ומעבר לזה, מבחינה דמוגרפית, הן ממש שוות 50% מכלל האוכלוסייה בעין חרוד. ואנחנו בעצם פוגשים אותם עכשיו, 16 שנים, או 15 שנים אחרי שנוסד הקיבוץ. וב-15 שנים האלה, אנשים האלה קיבעו להם בדרך פטלטלה, לעתים גם מלאת איסורים, את דרכם אל המקום המרכזי, מן השוליים אל המרכז, כמו שאומרת ההיסטוריונית בילי מלמן. אז אנחנו רואים פה שאחד הדברים המרכזיים והחשובים שכובשות אותו נשות עין חרוד, זה עבודה בענפים חקלאיים נשיים, דברים שהם למדו אצל חנה מייזל בחוות העלמות בכנרת, הם מנהלות את גן הירק, ומנהלות את הלול, ואת הרפת, ואת המשתלה, ואת הכרם, וגם אנחנו מוצאים אותם אחרי מאבק בראשית שנות ה-30, שבו הם מדברות על כך שבכל ועדה ובכל מוסד ציבורי צריכים להיות שליש נשים, והאירוע הזה גם מתקבע בתוך מוסדות הקיבוץ המאוחד כאירוע מחייב, אם אתם רוצים אפשר לקרוא לזה העדפה מתקנת, ואני רוצה לפגוש אתכם עכשיו יחד איתם, 15 שנה אחרי ייסודו של עין חרוד, בשנת 1936. אז להזכירכם, באפריל 1936 פורץ המרד הערבי הגדול, מאורעות תרצב, ועין חרוד סובל מאוד מההתנכלויות של האנשים שנמצאים בסביבתו, אם זה הצתה של שדות, ואם זה גניבה והשחתה של רכוש, ואם זה יריות שנשמעות בבקרים ובלילות. וכדרכם של מאורעות, מיד מתארגנים במשק, וממש קובעים רשימת שמירה, וברשימת שמירה הזו מדברים על כך שיומם ולילה 24/7 צריך לשמור על הרכוש, והפלא ופלא, ברשימת השמירה הזו מופיעים 100% של גברי עין חרוד, ואף אישה אחת לא מופיעה ברשימה. ואני אומרת הפלא ופלא, כי אני מזכירה לכם שאנחנו מדברים על מקום שכל חברותיו הן חברות בהגנה, אבל אף אחת מהן 16 שנים אחרי ייסוד הארגון אינה נמצאת ברשימת השמירה. והדבר הזה מעלה אצל אנשים האלה פוסט טראומה. הפוסט טראומה הזאת צפה ועולה על פני השטח, 7 שנים היא הייתה רדומה אצלם, אם נלך 7 שנים אחורה, ב-1929, במאורעות תרפ"ט, הנשים האלה זוכרות שבפרוץ המאורעות פשוט קלעו אותם כלשונם במחנה הריכוז של הרפת, ואמרו להם, אתם שומרות על הילדים, אנחנו נשמור על עין חרוד של מטה ושל מעלה, זה בדיוק השלב שבו נמצאים במעבר בין הנקודה הראשונית לבין נקודת הקבע, והאנשים האלה אז לא אמרו הרבה, בכלל אפילו לא אמרו שזה לא בסדר, אבל בפרוץ מאורעות תרצב, באפריל 1936, אנחנו פוגשים אותם עם עוגמת נפש רבה, וכאמור עם הטראומה הזאת שצפה ועולה על פני השטח. מי שמציפה את הדברים היא האישה הזו, אווה טבנקין, קודם ראיתם את בן זוגה יצחק, אווה טבנקין גם היא עלתה לארץ בעלייה השנייה, אישה דעתנית מאוד, אישה בעלת ביוגרפיה עשירה, עם הישגים לא מעטים בשלב הזה של 1936, והיא פשוט במשך כמה שבועות, באספות שהיא מארגנת
בין החברות לבין עצמם, בשבילים, בחדר האוכל, ושוב בארגון של אספות פנימיות בין החברות, משכנעת, מעמידה איזשהו מוקד סביבה, אבוקה דולקת, וסביב האבוקה הזאת שלה מתגודדות חברות עין חרוד, ויחד, ביוני 1936, לפני 84 שנים, הן מגיעות לאספת חברים ותובעות לקחת חלק בשמירה ובהגנה על עין חרוד. וכשאבן טבנקין מסבירה באספת החברים את התביעה שלה, היא מתארת את האחריות שמוטלת על שכמנו כאחריות כפולה לגבי עצמנו ולגבי ילדינו, והיא אומרת, אין אנו אתה לבדנו. ואנחנו יכולים לקחת את הדברים שלה כפשוטם ולהגיד, אוקיי, זו כבר תקופה שיש פה בעין חרוד ילדים, ואבא טבנקין אומרת, אנחנו צריכים לשמור על הילדים האלה. אבל אני רוצה לקחת את זה צעד עמוק יותר, נדבך נוסף, ולהגיד שיש פה משהו מגדרי. אבא טבנקין אומרת, אנחנו מחנכים פה ילדים, ילדים שצומחים ומגשימים הלכה למעשה את המהפכה שאנחנו ביקשנו לעשות בארץ ישראל. ואם אנחנו רוצים שהמהפכה הזאת תצליח, יש לנו אחריות להעביר את הדבר הזה הלאה, אל הבנות שלנו. והדברים האלה באים לידי ביטוי גם בדברים אחרים שנאמרים באספה הזאת. שולמית ג'רנובסקי, גם אם היא מייסדות אין חרוד, חרוד, נשות העלייה השנייה, מדברת על התיקון הזה למען הילדים. וגם אבא טבנקין בעצמה ממשיכה ואומרת, לא רק הילדים, אלא ביתר נחישות, הבנות צריכות לגדול ולהתפתח, והן צריכות להיות במקום מרכזי, גם בחברה וגם בעבודה וגם בהגנה. לא ייתכן שנשים לא תהיינה חלק מהדבר הזה. ובאמת, בסופה של אותה אספת חברים, מוחלט שהחברות האלה לא עוד תהיינה רק השומרות על הילדים, לא עוד תגשנה רק את העזרה הראשונה חלילה באם זקוקים לה, ולא עוד אולי תחלקנה כריכים בעמדות לשומרים הגיבורים בלילה, אלא הם יעברו אימונים, הם ילמדו להשתמש בנשק, וכחברות בהגנה הם ישובצו בהגנה ובשמירה על היישוב. והדבר הזה הוא דבר שהן רואות את רואו כהישג משמעותי מאוד. עוד באותו שבוע מגיע מכתב חיזוק אל עין חרוד ממרדכי חדש, חבר קבוצת כנרת, ובמכתב הזה הוא נותן לאירוע הזה את השם, את השם שאני גם משתמשת בו כאן בהרצאה ובכלל, זה השם שמשתמשים בו, מרד החברות בעין חרוד. ורואים במרד הזה פתח חדש, לתקופה חדשה, למדבר חדש של מקומן של נשים בהגנה. ולמעשה, המרד הזה הופך להיות אירוע יחצני, שמי שאמונה על היחצנות היא האישה הזאת, ליליה בסביץ', מעמודות התווך של עין חרוד, שדואגת לפרסם ולספר את סיפור ההצלחה של נשות עין חרוד בכל במה אפשרית, בכתבי עת, בעלונים, באספות של נשות העמק, במוסדות הקיבוץ המאוחד, והיא מצליחה גם להעביר את ההחלטה הזאת במועצת הקיבוץ המאוחד בגבעת השלושה. היא גם מספרת את זה בדבר הפועלת, והיא דואגת להשאיר את זה על סדר היום. שלא ישכחו את הדבר הזה, יש פה הישג מאוד משמעותי. ומה ההישג הזה, אני רוצה להציץ אתכם ביחד לנדבך הבא, לקומה השלישית של המרד, לאותם ילדים, או אולי לאחיות הגדולות שלהם, שהם למעשה יונקות את רוח המהפכה מאימותיהן ומהקיבוץ, ואני רוצה לפגוש אותם בעשור הבא, במקומם בהגנה על אגפים והשלוחות השונות, כפי שפרופסור גלבר הזכיר בהרצאה שלו. אז קודם כל אנחנו מדברים על משהו כמו 15 בנות. 15 בנות שהגיעו לעין חרוד או בינקותן, או בילדותן המאוד מוקדמת, או אפילו נולדו ליד המעיין. וכאמור, הרוח העין חרודית הזו, עם המקום המיוחד הזה, נמצאת אצלם בדם מאוד חזק. וכשאנחנו מסתכלים עליהם כמה שנים אחרי מרד החברות, אנחנו רואים את מקומם המרכזי
בשלוחות ההגנה. אז הבאתי כמה דוגמאות. יש לנו פה שלוש בנות מעין חרוד, יש יחד איתם עוד בת אחת, דרורה מחניימי, שלצערי פשוט לא מצאתי תמונה שלה. אבל רות חייקין, עמליה בן ארי, נועה חן, שלושתן בנות קיבוץ. והן שלושתן, יחד עם דרורה מחניימי, לומדות כבר מגיל צעיר את מקצוע ההלכות. הן הופכות להיות הלכותניות מומחיות, ובגיוסן בהגנה הן מוצבות בתחנות הלכות שונות ברחבי הארץ, בגבעת ברנר, בתל אביב ובחיפה, והמשותף לשלושתן זה שהן נוסעות ונמצאות במשך שנתיים בפריז, בתחנת הלכות בפריז, הן עובדות שם מאוד מאוד קשה, ממש 24/7, עבודה אחראית מאוד, שבה הן למעשה מקבלות צפנים ומפענחות אותם, ושולחות תדרים וצפנים גם הם, והן עוסקות ברכש של אוניות, בהודעה מתי האוניות יוצאות, מתי הן אמורות להגיע לארץ, ברכישה של נשק, ובאמת הן קרובות מאוד ויודעות את המידע הרגיש ביותר, ביותן משרתות כאלחוטאיות בשירות הגדעוניות. דוגמה נוספת לנשים שמגיעות עם הישגים משמעותיים רחוק, זו דליה קרמי. דליה קרמי, ביתם של משה ועברי הקרמי, שגדלה בעין חרוד, וכבר במלחמת העצמאות, במלחמת 48, היא משוחררת, היא סטודנטית לכימיה באוניברסיטה העברית, וכמו סטודנטים אחרים, היא נכנסת אל העיר העתיקה כמורה, שמלמדת את הילדים, אבל מכיוון שהיא למדה כימיה, היא עזרה להכין פצצות במהלך המלחמה, ואנחנו מוצאים ופוגשים אותה כבת יחידה, כלוחמת יחידה, יחד עם כיתת בנים על גג בית הכנסת החורבה. לידה מצד שמאל, רחל סבוראי, שהיא אישה דעתנית ולוחמת בפני עצמה, גם היא משוחררת כבר מהפלמ"ח בתקופה של מלחמת 48, היא השתתפה בליל הגשרים, היו לה תפקידים שונים, ופה במהלך המלחמה היא מארגנת מרד של עצמה, מרד שבו היא בניגוד להחלטת הקיבוץ שלא מאפשרת לה להתגייס, כי צריך את הידיים העובדות שלה ברפת, משאירה מכתב שבו היא מסבירה שהיא לא מסוגלת לשבת בבית ולחלוב פרות, כשיש לה את הידע, היא עוזבת את הקיבוץ עם המכתב הזה שהיא משאירה, ומגיעה להיות עם החברים שלה בקו האש הראשון, ועוד שתי דוגמאות של נשים. דוקטור קומינסקי, אני, סליחה שאני לרגע נכנסת, ההרצאה מעניינת ומרתקת, ואף עלו שאלות מעניינות מהקהל, אם תוכלי לסכם בכמה מקרים ונעבור לשאלות. אז אני מסכמת, אני מראה לכם עוד שתי בנות שהן עוברות קורסי פיקוד, אני אתייחס לאוריאלה מלט שנמצאת כאן משמאל, שגם אחרי שחרורה מההגנה, מבקשים ממנה ב-1947 לנסוע למחנה העקורים בגרמניה, וללמד שם את הבנות הפליטות אימוני שדה, ולמרות שהיא כבר אימא לבת, היא מחליטה בשירות ההגנה לנסוע לגרמניה, ואביה, הסופר דוד מלץ, עוזר לשמור על ביתה הפעוטה, בזמן שהיא מלמדת את הבנות הפליטות אימוני שדה. אז אני מסכמת, מה שראינו כאן זה מסע, מסע שהוא ארוך ופלטל, שבו ממקום שבו רק מדברים על כך שנערות ונערים יכולות להיות חלק מהפלמ"ח, אל המרד, מרד החברות שמקים נדבך נוסף במקומן של נשים, פתח חדש לשמירה והתגוננות על היישוב, אל הבנות שלהם, הבנות שמשרתות בהגנה בתפקידים שונים, ואם אני עושה הצצה אל בנות בנותיהם במאה ה-21, ומסתכלת פה על חיילות שהן מפקדות בקורס מקים, ועל פרחות טייס, וחוזרת לרגע לאותם ילדים, בתחילת ההרצאה ששואלים את עצמם מה עוד האישה הזאת יכולה להיות בחיל הספר או באווירון טטוס, אז במבט קדימה של 100 שנה או של 84 שנים למרד החברות, התשובה היא חד וחלק, כן. תודה רבה. תודה רבה לך, דוקטור קומינסקי. ולשאלה, לפחות אחת משאלות רבות שעלו מהקהל, לצד הערכה רבה על, על המצגת, על התמונות, על המקורות. האם יש במרד של חברות אין חרוד משום חידוש,
לאור אנשים שנאבקו על השמירה עוד במסגרות הקודמות של בר גיורא והשומר. אוקיי, אז התשובה היא יחסית פשוטה. המאבק הוא מאבק ממשיך. כלומר, אם אנחנו מסתכלים רק על המאבק, אז המאבק הוא לא חידוש. גם בארגונים קודמים, הבנות והנשים נאבקות על מקומן. החידוש הוא בהצלחה. כי אם אני מסתכלת רגע על נשות השומר, אז נכון, הם נאבקו ויש חברות בארגון השומר, אבל זה חברות לזמן מאוד קצר, וזה חברות לטווח זמן קצר, וזה מעט מאוד חברות. החידוש במרד של עין חרוד, זה חידוש של הצלחה. הצלחה לא רק לשעה, ולא רק לגבולות המקום של עין חרוד עצמה, אלא היציאה הזאת מחוץ ללוקלי, מחוץ לעין חרוד, אל העמק ואל מוסדות הקיבוץ המאוחד ובכלל אל נשים ביישוב, וגם העניין הזה שהדבר הזה הוא ממשיך לאורך שנים. אני לא אומרת שזאת ההצלחה היחידה ורק ממנה יצא דבר, אבל אני מרגישה שאפשר להגיד שבאמת המחויבות הזאת למשימה יוצרת איזושהי קומה שהיא נדבך חשוב להמשך. תודה רבה. שאלה נוספת, בהשוואה למה שהראה בסניף ההגנה בתל אביב, שאלה כאן נתונה של ניוטה הלפרין, מגדוד החברות, האם תוכלי לומר בקצרצרה על הנושא? תראו, באמת אין אפשרות ממש לתת את ההשוואה בין מה שקורה בארגון ההגנה בערים, גם בחיפה וגם בתל אביב וגם בירושלים, רוזה אדומה, רחל ינאית בן צבי. העניין הוא שמה שקורה בערים הוא לא משקף את מה שקורה בהתיישבות העובדת, ולכן יש פה משהו אחר. זאת אומרת, ההגנה בערים היא הרבה יותר מפותחת מבחינת הנוכחות הנשית, לעומת מה שקורה בהתיישבות העובדת ובמקומן של הנשים בארגון ההגנה שם. אם זה עונה על השאלה, לזאת הייתה הכוונה? אני מאמינה שכן, ושוב, השאלה באה מדליה ביטה של ניוטה הלפרין, שמאזינה לנו כרגע, אז תודה הן על ההרצאה והן על ההקשבה. שאלה קצרצרה האחרונה באשר למקורות. מניין לקוח הציטוט של ההתחלה, למשל? אוקיי, אז בעצם את כל המקורות האלה מצאתי במסגרת העבודה שלי, אני כתבתי דוקטורט, כמו שאמרת בהתחלה, על נשות עין חרוד בין 21 ל-48, והמקורות האלה לקוחים מהארכיון, מצאתי אותם בארכיון. אני רק רוצה באמת לציין שאני לא היחידה שפרסמתי את המקורות האלה, גם מאיר חזן שעסק במרד החברות בעין חרוד, הביא את הדברים גם בספרו וגם במאמרו על מרד החברות, וזה מופיע גם במקומות אחרים. אוקיי, תודה רבה לך שוב, ותודה על ההאזנה ועל ההשתתפות מצד המאזינים.